טוב, הנושא The theme is 1900... friends. לא הבנתי כלום. זה מתאים. עכשיו, מה אני אעשה? בואו נשים את זה. איזה שלנו שחשימו לייק וסאב וחוזרים. הנה רק את זה. עכשיו אני אלך לבדוק מה יש ב-VIP שאני יכולה לשים. בוא נבדוק. אוקיי, אני לא מודדת כאן כלום. מה זה? לא חושבת שזה משהו שיתאים לי. סליחה. אוקיי, בואו ניקח עכשיו משהו שהוא חולצה. איפה התקרה? איך תתאימי אם לא אמצע? איך היא התלבשה? לא הבנתי כלום. אני בעצם לא יודעת מה עושה, אז אני סתם מחדשת שטויות. אז יאללה, בוא נעשה חיבושים, בוא נראה כמה ידרגו אותי על החיבושים הגרועים שלי. יאללה. פליקס הבוערת. בוא נעשה. יפה, לא? אני סיני. סיני? סתם. זה יפה. עכשיו אני צריכה נכנס. הוא חצי חשקן. אוקיי. אגב חברים, אם לא ראיתם את הסרטון החדש שלי, אני אראה לכם, זה ניקו עכשיו בהפסקה. ולעבור. תוריד את הכובע שלך. זה איש קרח. כדאי מאוד שלא תפגע בזה, כדאי מאוד שתסתום את הפה שלך. אני יכול לעשות מה שבא לי. איך הוא היה? תגיבו לי בתגובת הסרטון הזה. וואי, כואב לי הגב. לא, לא, לא. אוקיי, בוא נשים צמיד. מה עוד נשים? מה עוד יש לך הרבה כאן? אוקיי, כן, זה מתאים.
רק אני אצבע את זה בצבע שאני רוצה. יופי, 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 יופי. סתם. מה זה? המגטיטו, מיאו, מיאו, המגטיטו, מיאו, מיאו, המגטיטו, מיאו, המגטיטו, מיאו, מיאו, המגטיטו, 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 מיאו, מיאו, המגטיטו, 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 מיאו, מיאו, המגטיטו, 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 מיאו, מיאו. המגטיטו, יישאר לכם שיר. המגטיטו, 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 מיאו, מיאו. המגטיטו, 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 מיאו, מיאו. תראו מה קיבלתי היום. 6, 7, סתם. טוב, רגע חברים, אני חוזרת. וייפד! חברים, אני מדרגת מה. אוקיי. זוכרת את הלילה, היינו ילדים, הדלקתי לך סיגריה, חיים משוגעים, ואיך שהתחמקתי שדיברנו על עתיד, הבטחת לי שביחד אף אחד פה לא הפסיד. אתם רואים? הנה אני. אוקיי, חברים, אוקיי, אני אתחזר. אני לא ראיתי, אני מקום 3. היא מאוהבת, אבל איך? נכון, הוא ופליקס ביחד והיא מאוהבת בכזו לא? פליקס מקנא. הנה הוא רוקד. צ'ה צ'ה צ'ה. ההוא סטן טן טן. מעיין, מה את אומרת שאני יקד ההוא סטן טן טן. וואי, מעיין, איזה... מעיין, איזה... וואי, נכון, אני בטח שזה יצא לפני 13 ימים. נכון. טוב. מעיין, הנושא... אוקיי, אני עכשיו עם בגדים ועם קוקום, אז אני פשוט ארחיב אותי. טוב, זה בדיוק צבע העור שלי, אז אין לי מה להחליף. די נום, תלמיך! וגם מי זה בכלל האיש הזה? אוקיי, אז לי יש מכנסיים קצרים, שחורים וברודים. איך שאת נראית עכשיו? איך את נראית עכשיו? את עם פיג'מה, נכון? אז יש לנו פה את המגה מיסטרי בוקס של המגה מיסטרי בוקס. אוקיי. יש לי חולצה. איך? אוקיי, יש לי כזה, אני מניחה. אני נראית ככה. אוקיי. אני כבר רואה בפנים שהולך להיות לנו פה קצת דיבורים על 30 שנה, אז חבר'ה, יש לנו את זה כאן. אוקיי. יש לנו את הפרסט פרטנר סיריז 1, יש לנו את זה... זה שחור ורוד החולצה שלי, אני לא יודעת מה יש כאן בכלל. משהו שם על לא חשבתי שעולה על נאמנה. יש לנו פה גם את הסנדר דיורס, כי אין איך ללכת אם לא יהיה הסנדר. אוקיי, זה לא משנה עכשיו. בואו נעשה את כל הדברים ולהתחיל מהכי מעניין. אז 30... הנה, כבר דומה מצאתי. הנה החולצה של קלוי, יואו, אני אשמור את זה. המילה הסופר מעניינת הזאת, את הפרסט
למקרה שיהיה, רק לדיבר. מתחבא לנו 3 סטארטרים מכל גם את זה אני הסגן צריכה. של אי פעם. יכול לצאת לנו מפה כל רצף של 3 סטארטרים, ואנחנו נתחיל ונפתח את זה ונקווה מאוד. טוב, פשוט אני אעשה את החולצה בצבע שחור, ואני אוסיף לזה. היי, מה עשיתי? פתחנו את זה, שומעים אותנו מעולה גם, ויש לנו את זה בחוץ. אז קודם כל, אנחנו מקבלים את הדבר היפה הזה, שהוא סופר יפה, ואני הולך להדביק אותו על כל המחשב שלי, זה אחד. ויש לנו... וואי, איזה מעצבן, שאלה רק 3 דקות. ואנחנו נתחיל עם מגה קולושן, כי לפני שנפתח את הסיריז, אנחנו צריכים לפתוח איזה משהו כזה, להתחלה, לעניין אותנו טיפה. בואו נראה אם יכול לצאת לנו מפה. כבר קרה לי שיצא לי את ה-SAR מלוז פקס אחת. ולא, לא, עכשיו לא רואים לי את הבטן. אנחנו יכולים לעשות את זה שוב, הפעם עם הסט החדש של ה-30 שנה. בואו נראה, אוקיי, לי יש קוקו מאוד יפה. ואין לנו שום דבר. בואו נראה אם את תוכלי להיות המושיעה שלנו, ואשכרה להושיע אותנו. בואו נראה מה יכול לקרות פה. חיוך יפה ומכוער. אתם מוכנים? בואו נתחיל. אז קודם כל חשוב לי לספר לכם על משהו סופר מעניין, אז אני יכול לספר לכם כאן שזה קורה... איפה פנים רגילים בלי גבות כאלה מכוערות? את האיגניישן אנרג'י בחיים שלי לא... הנה, מספיק טוב. רק שאני בלי פור. אז הסיריס 1, יש לנו פה את החבילה. אני לא מאמינה איך היא יכולה להיראות ככה עכשיו. נראה לי היא מחרטטת. ושלי, איזה כיף, הנה הפלייר כאן, תצלמו, שלחו למי שאתם צריכים, תשמעו. אבל לא, אין לי קוקו כזה, יש לי קוקו אחר. קוקו נמוך. אנחנו פותחים את החבילה הראשונה. בואו נראה מה יכול לפתוח לנו בפנים. אבל זה כזה קשה לקח לפתוח את זה. איך אני אפתח את זה? תקשיבו, אתם לא מבינים איזה עדין זה כאילו. זה אחד העדינים כאילו. אוקיי. נפתח את זה ככה. אוקיי, בוא נחפש תקשיבו, קוקו. זה בחיים, לא, זה ייצור קוקו. מפורט, פשוט כזה עדין. הלו. יש פה רק הנה. 3 קלפים. יש פה רק 3 קלפים. טוב. ואת זה. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. פליז, משהו טוב. פליז, שם על זה. מה זה הדבר היפה הזה? ראולט. יש לנו את ראולט. יש לנו את ליטן. ויש לנו אונלי את בנקס. טופילו. לא יודע מי זה אפילו. אז יש לנו את ה3 האלה. וזה, אני רואה את זה. למעלה. יש לנו את 3 זהו. הסטארטרים האלה שכנראה הוא עכשיו הסטארטר נשים הכי מעניין, את כאילו. זה. אבל אחרי שסיימנו עם זה, אחרי שסיימנו עם החלק הראשון, אוקיי. בואו נפתח את מושלם. הדבר הבא של 30 שנה. זה נראה לי סיני, מושלם, חבר'ה, לא יודע. סיני. כמה זמן לא ראיתי סיני? אז סיני. אנחנו הולכים לפתוח את זה. בואו נראה מה אנחנו מקבלים. יואו, אני בלי לא נעליים. שמעתי על הדבר הזה, אבל אנחנו הולכים טוב, לפתוח את גם זה בלי עכשיו. נעליים. בואו נראה, כנראה גם פה יש את כל העניין הזה נו, של אני בלי- הסטארטרים. אני חושב- מתי קיבלתי את כל זה אלה? נראה. בואו נוציא. מה? ממתי יש את זה? תגידו לי אם אני טועה, אם זה השם שלו או לא. קיבלנו רק אחד לדעתי, כן. יש לנו רק אחד, וזה של פיקלאפ. ויש לנו פה גם חבילה. מה זה הסט המיוחד הזה? בוא ניקח את זה. ויש לא. לנו את זה כמובן. אוי, תקשיבו, זה אחד הכבדים. אם אתם... אוקיי, אני משחקת רוצים בטלפון. לעשות דברים, אני ממליץ לכם לקחת את 2 המוצרים הקודמים. הם פשוט מטורפים. זה נראה אחד המשוכללים. והמגן שלי הוא בצבע זה בלו. אחד המטורפים, אני עומד לעשות את זה ואני אראה לכם את זה. ובינתיים אני אראה את זה בצד. הנה, כן, ככה. כמו היפה שהשגנו את זה, כי זה קלף יפה. אם אני חייבת לציין, יצא לי אחד הטובים. בואו נפתח אותה ונראה מה... היי, ג'וין בלאק. אז אם מישהו מכם יודע בקהל שיגיד לי, יואו, אני הראשונה. מה יכול לצאת לנו מכאן? אתם מוכנים? טוב, מה אני אעשה? היא על הקאבר של הסט, אני חושב שזה טוב. ייי, אני מקום ראשון. סתם. טוב, אז יש לנו פה את הדבר השני פתוח. אנחנו מתחילים לפתוח פה דברים ואני סופר מתעניין. היא גם עשתה כאילו היא עכשיו ככה משחקת. אהבתי את הרעיון, אבל לא כמו להשקיע. אומייגאד. אוקיי. אני פשוט מתרגש נורא, אז אתם תצטרכו לסלוח לי. אני עוד מעט מקבל את השלומות האלה ואני תביא IT. אני משחקת במחשב? וואו, מאוד אהבתי. בלי קשר, הסרטון הזה, בואו נקווה שיצא לנו משהו טוב. וואו. אני בעד התחלות טובות. יפה לי אין. לא יצא לנו התחלה כזאת טובה. אז יש לי הזדמנות, ואני לא אוהבת את המשל.
בום צ'קלקה בום צ'קלקה בום. ממש טוב של הסט הזה עדיין. לא יצא. קיבלת לבבות במתנה, ילדה. אני אחד זאת אומרת, אחות שלי. יש לנו פה אבל אגב, את לא נראית ככה עכשיו. טוב, קצת. אז זה אומר טוב. שיש לנו המון צ'אנסים מישהו, הראו לך שנתנו לך לבבות? של הגנינג'ה. בכללי, עזבו את זה שהוא נראה טוב, אני מת על כל הארטים הכחולים האלה. וכל וואו, הדברים יפה, שיש להם יפה, יפה. זה מה זה מושך אותי בקלפים האלה ספציפית? אני באמת אומר לכם, יפה. אני מביך אחרי הקלפים האלה שקיע. ספציפית בגלל שהם נראים כאלה יפים. באמת, איזה קיבלנו איזה אני לא מאמין לכם. לא, אני כבר הייתי הראשונה. וואו. אין מצב שעכשיו היא ככה אבל. עכשיו לילה, כאילו ערב. הנה תראו מה השעה, 21:20. כן, אני לא ישנה. דומה שלי. וואו, יפה. זה לא מתאים מאוד לארבע כוכבים. אבל הבא מקבל את זה. קיבלת במתנה, ילדה. יאללה, מאמן. אז כן, הגנינג'ה מתחיל איתי פה בצד ימין, ברגל ימין, שזה כל כך כיף. אוקיי, שימו לייק וסאב. שימו לייק וסאב. שימו לייק וסאב. שזה מעניין. בואו נראה מה יכול לצאת וואו. במילה הבאה. יפה. עכשיו זה ככה נראה. בואו הנה נראה. ככה נראה. ויצא לנו אנרג'י. אז חבר'ה, יש לנו פה עוד טיפה חבילות. זה כן, בלי נראה. להוסיף קוקו. שהולכים לקרות מלא דברים מעניינים. קודם כל, אני פותח בקרוב. איפה אני? מה זה? למה אני מצאתי את זה? יכולים להיות בקרוב או. קורסים רשמיים. מה? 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 בושה. פגישות שאני עושה. היי, I like you in love. ושווה לכם להישאר ולראות. אגם, אני מזמינה אותך, תהי איתי. אגם, תהי איתי, ואז נהיה ביחד. לא, גם אותי רצתה להוסיף. היי גרל, I like you in love. ומי אני רוצה להיות לפי הנושא. טוב, אבל רק להפעם. של הריינבו, אני רק רוצה אותו. מה, זה יותר מדי לבקש כאילו, אני לא האמנתי. זה לא יוצא לנו כלום, זה חבילה אחרונה, אני אפתח מג'יק. בואו נראה אם יוצא לנו משהו בחבילה האחרונה. ונפתח אותך. התחלה, נסובב. בואו, אני בודקת איך סברינה נראית בזה. סברינה, המופלאה. לא נורא חבר. עכשיו, בואו נעשה קרב אימתני ומגניב. תקשיבו, כל החבילות האלה סופר כבדות. אחרי שאני מחזיק את כל היפני הזה כבר, הם יהיו סופר כבדות. יש לנו פה שלוש חבילות של פנטזמה פליימס נגד 3 חבילות של הסנטדיוז. בואו נראה מי נצח. שיער כתום כזה ככה מכוער. נשמור את הטוב לסוף שאני קצר. את הטוב אנחנו חייבים לשמור לסוף. בעצם כן קצר. נראה לי יש פה יותר מ10 חבילות, אחי. יותר מ10 קלפים. בואו נספור ביחד. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 6, 7. אומייגאד, מה הוא? אותו זמן של 7. לא מאמין לך, עוד 10, 2 סיירים בסרטון והיא נראית מושלם. אחי, נראית מושלם. לא מאמין. אוקיי, עיניים של סברינה ירוקות, כמו שראינו. לאוסף. רגע. מה קורה פה?
האם זה הסרטון עם הכי הרבה SAI? טורקיז כזה. רגע, יצא לי כל כן, הכבוד. טורקיז כזה. שאני לא מסודר, אני לא מבין מה קורה פה לעזאזל. חבר'ה, יש לנו פה שני SAI, שני SAI רשמית. יש לנו פה שני SAI, מה שקרה. בואו נראה אם הפנטזמה פלייס יכול להביא לנו עוד משהו, כי אל תשכחו, זה לא ספקס, ובסוף לא ספקס, יכולות להביא לנו הכל. אז הכל יכול לקרות כאן. כן, החבילה הזאת הרגישה לי כבדה, אבל לא ידעתי שהיא ככה כבדה. נוציא לנו את העיר, זה כבר מטורף, זה סיק. חום. יש פה של הקרב. בואו נחזור פה עוד משהו. לא יצא לנו כלום. חבר'ה, גולדן קארד, בבקשה, גולדן קארד. זהו, אני עכשיו לא רואה את זה. אני מקווה מאוד. SAR, זה מה שאנחנו רוצים. נוציא אותו. אוקיי, יש לך חולצה כזאת ככה. פליז, חבר'ה, אני בוא נוציא לנו אסברה. את הטרף הזה. דונה, פשוט לא הנה טוב מה שיש שיש לך חולצה. SAR. אבל איך נעשה אותה? לא הבנתי את ה... אני לא חושב, חוץ משני ה-EXים האלה שיצא לנו עוד EXים, מדהים. בואו נשים את בצד. אז חבר'ה, זה מה שיוצאנו בינתיים. יש לנו את הוויגל קאפ, יש לנו את דון, ששני אלה יצאו מהפנטזמה פלייז, זה 2-0 בינתיים. יש לנו את השלושה איטים מטורפים האלה שאני אמשיך להראות לכם אותם. יואו, אין לי כמה. יואו, יש לי 7%. 7. סופר מעניין, וכל החבילות פה מטורפות. אצלנו פשוט דברים מטורפים, סייקיק אנרג'י. בואו נראה עכשיו זה קורה. יוצא לנו איזה SAR חמוד. לא יצא לנו SAR עדיין מהסט הזה, אתם יודעים? עדיין לא יצא לנו SAR אחד מהסט הזה. אז אולי זה יכול להשתנות מהר המטורף הזה. וואט? לא יוצאים מלא איטים טובים, אני לא מבין מה יוצאים לנו מלא איטים פתאום. חבר'ה, אני באמת אומר לכם, לא תכננתי כלום מראש. ידעתי שזה החבילות שאני אפתח, והנה אני פותח אותם. והנה האיטים המטורפים. כחול סגור. איזה קלף יפה. 1-0. מתאים? סליחה, 2-1. בואו נראה עם החבילה הבאה של הסנדר. הנה, זה מתאים. עכשיו אנחנו צריכים פפיון. וחצוצה, אין כמו חצוצה להתחיל את הסרטון. בואו נראה חצוצה פה משהו טוב. פליז, אנרג'י. מכיוון שאין כאן פפיון, אז אני אשים את זה. סרטיבה. וצבע זה בשחור כמובן. מוסטר בוס. קפריקר. דינוזאור. זהו, אני נראית פרפקט. עכשיו אני יודעת מה עושים בוודאות. לא נתקדם בקיר. לסרטון. אני הייתי מאוד מסופק מהסרטון הזה. ציינו פה דברים מטורפים ומשוגעים. האם יכול לעשות לנו... אגב, גם את עדיין לא עשית מכנס? או עליי להגיד, לא, היא בורז'ואה. סרטון לא כמו סרטונים אחרים. יצאו לנו פה שני SAR'ים. אנחנו ממשיכים טולס קרייטר. הסרט הזה כל כך קשה. באמת, הוא כל כך קשה. הוא כל כך מאכזב לפעמים. טוב, אני ואבא הולכים, תשמרו על שלכם רגע. לאן אתם הולכים? לשגע אותי לחלל. פטישה. לאן אבל אתם הולכים? אודינו, EX, חבר'ה. אז המנצח שלנו הוא פנטזמה פלייס בגלל ה-SAR. כן, EX לא כזה נחשב, אבל עדיין מבחינת היטים, יצא לנו 3 היטים מ3 חבילות של הסנדר דימון. שזה מדהים, הסנדר דימון בחיים הזה 3-3, כמו שהוא הביא לי עכשיו. וכמובן שפנטזמה בחיים הזה... טוב, רגע, אני אדרג ואני אעשה. אוקיי, אני... רגע, חכו, אני אדרג.
אוקיי, אני צריכה להראות אותנו, אבל את השאר לא נראה לי. מעיין, תעשי שאת בוכה. La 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 la, I want to cry for me, want to cry for me. טוב, נקרא. Ridiculous, utterly ridiculous. בוא נראה מי יותר יפה, סברינה אז. ברור, שכחתי לעשות לסברינה קשת. טוב, זה לא משנה. מה? מיס האונד, מוסטובוס, הפרקט. אגם, נכון במופלא עונה 4, אז הם עושים מיס האונד, מוסטובוס, הפרקט. הנה זה היה. טוב, מיס האונד. את יכולה לקנות לי בבוקר עכשיו כאילו איפה שאת רק כמה צעדים לקדימה ואז לעשות טיפושים. מיס האונד. לא, אגם, עכשיו נעשה כאילו אנחנו בספורט. יאללה, אנחנו באים, ניגש אני ספורט עושה. אוקיי, ספורט. נכנס ארוך או נכנס קצר? טוב, אתם לא יכולים, אבל לא במציאות. בסדר, ספורט וגם אני אקח אותם. יואו, הנה ביצה. יש לה שתיים. מה קשר ציפור שווה ביצה? ראיתי את זה גם שם. הנה ביצה. ויש נעליים כאלה שהם לא מפרות עם הגרבה. טוב, אני כאילו צריכה להוריד את הגרביים כי זה עוד נשיק שיער.
אוקיי, פנים על הגב ולא לשכוח שם פנים. הנה, וואו, מעניין. אבל גם את לא תספיקי להיות בנושא טוב. לא רציתי להספיק לשים את זה. אגם, הנה שוב אני לא מקום איזה. אני מקום 70. אגם, תראי. זה עבד לך. הנה הוא עבד.
רגע, אני באה. וואי, מה יש לזה? חבר'ה נכנסים. די כבר, לשים לי דברים. וואו, מעצבן. עכשיו בן אדם מתקע. What's happening? Chrysalis. I too big to find you. Okay, calm down. Let's play a song. זה היד. הוא מחכה את בבויה, אבל הוא מחכה אותו. מה? רגע, מה? אוקיי, זה היה סרטון להיום חברים. מקווה שנהנתם. שימו לייק וסאב. ויאללה, אנחנו ביי ביי. אז זה היה הסרטון שלכם חברים. מקווה שנהנתם. שימו לייק וסאב.